מזג אוויר יפה, היי! לא, רגע, זאת מה. רצינות. מסתכלים על היקום, צועקים לי הגנוב, מקנים בי שאני העלתי. יש לי 2 דגים גורים, הציונים שלי אבודים, אני לא יודע מה יהיה מחר. תמיד הייתי סטלן שנראה לו מכאן, יש לי ריח של חול, צולל לעומק עם יניב, אני קצת העלתי, קשה לעיכול. מזג אוויר יפה, מתעורר בצהרה עם קפה, שם את המשקפת הסוכן נגד העדר, בכל מקום אני האיש הכי מחליט בחדר. עוד בחמישית הם כבר ראו ממשונה חורש לארץ נפסיות מן הקצה אל הקצה, מתחפש או בשבילית נעשה סיגריה לבינתיים, עושה מבלי ודופק קפיצה למים. פשוט לא אכפת לי, אני האלתי, בן אדם חוויה, בן אדם חוויה. פשוט לא אכפת לי, אני האלתי, יש לי לוק מסיבה. תקשיבי ישיבה, אל תצא מהישיבה, תביני ישיבה, אל תצא מהישיבה, לא ביקשתי יציאה, נו תחזור לישיבה. טוב עזבו לא משנה, יאללה מי אתם בכלל? קוראים לי קומן, יש לי שיער כמו אחותי, מחפש לטוביה שידוכים, בנות חושבות שהוא איתי תמיד מספיק היסטוריות של ויקינג. אני כזה מקווה מאוד שאבידן לא יגלה את זה, לא מבריז מהמשבר, לא הולך לימאות, לא צוחקים שאני דרומיב שנהייתי שרוט. הרב אמנון נקלע לי מתוך הענן, הוא ביקר סתום זה לא הוא זה כתבם. הנה על דינה ככתבם יא רבא פשוט לא אכפת לי, אני האלתי, בן אדם הזיה, בן אדם הזיה. רבא פשוט לא אכפת לי, אני האלתי, יש לי ראש מסיבה. ואת מחכה לי בסופה שיחזור מהישיבה. אני נכנס לסדר ערב וחזרתי בתשובה, שיקרתי שלך אין לי כוח כי שפו לי את המוח בבית המדרש, נאבדתי בתוך כל השנת שכן על המג'יק שאני מטושטש. כל הזמן הם אומרים שאני לא קם בזמן, לא מבין, אני לא מובן, לא מבדיל בין השר לאבידן. פשוט לא אכפת לי, אני האלתי, בן אדם הזיה, בן אדם חוויה. פשוט לא אכפת לי, אני האלתי, יש לי ראש ישיבה. פשוט לא אכפת לי, אני האלתי, בן אדם חוויה, בן אדם פשוט לא אכפת לי, אני האלתי, יש לי ראש ישיבה. אתה לא תוריד אותי, אני יודע. הוא יוריד אותך, אחי, הוא יוריד אותך.